קנטקי פרייד צ'יקן. טוב, אנחנו עכשיו מקליטים ועובדים על קנטקי פרייד צ'יקן. בהצלחה. מה שמוריש כזה? יאללה. שלום, אני רוצה להזמין. מה קרה? השיחה הסתיימה. השיחה הסתיימה. לא עבד. רחוב המלחם 3. עובדים עליהם עוד פעם. פעם שנייה כבר. שלום, אני רוצה להוציא. מה קרה כאן? מה קרה כאן? שוב לא עבד. פעם שלישית ואחרונה, עכשיו עובדים עליהם, נו. אם זה לא עובד עושה בשבילך ואני אקליט. שלום, אני רוצה להזמין. שנייה אחת. מה המספר טלפון? 052 כן, 33 כן, 99 398. שם משפחה, לוי. שם פרטי. שולה מנחם. איך? שולה מנחם. שולה מנחם לוי. אני דו. אוקיי. תל אביב, נכון? כן. איזה רחוב? קולסובסקי 44. קוסטובסקי 54? 44. כניסה אחת? מה? כניסה אחת? כן. קומה? 2 דירה? 4. כן, יורד. אני דו. כן, מה ברצונך להזמין? ברצונך? לא, זה, את צריכה להגיד את זה. מה את רוצה להזמין? את רוצה להזמין לשמה? אני דו. בסדר, אתה רוצה להזמין או שאת לא רוצה להזמין? אני רוצה כנפי עוף. הלו? הלו? אני דו. אל תגיד יותר. הנה, המקלטת לא טובה. יש, פליז? מה יש, פליז? כן. אני רוצה להזמין. מה את רוצה להזמין? גם אני דו. אבל נסתלבט או שאתם רוצים להזמין? אני רוצה להזמין. אני רוצה כנפי עוף. אני אעתק, עכשיו אני רציני, אתם רוצים להזמין? כי אנחנו... כן, נו, כנפי עוף. עם מי אני מדבר? שולה מנחם לוי. איך? שולה מנחם לוי. אוקיי. מה המספר טלפון? 052 כן. 395 כן. 7252. 7 מה? 252. אוקיי, מה המספר? רגע, שנייה. תגידי, תחזור אותם על המספר? מה? עוד פעם את המספר? 052 כן. 952. לא, מקודם אמרת מספר אחר אבל.